ערב שבת שלום, שלום לך יקרה, איזה כיף, יש לנו 3 דקות ביחד כדי להיכנס לשבת קודש, פרשת עקב, עם לב פתוח, עם לב רחב, עם תפילה, כי בעצם יש רק שבת אחת כזאת, פרשת עקב תשפ"א יש רק אחת, אז שנזכה שיהיה בה בחינה של שבת והיא נפש, שנרגיש נופש בתוך שבת ולא משנה איפה אנחנו. אני, כמו שאת רואה, רק עכשיו עושה את ההפרשת חלה, כי כל השבוע, ברוך השם, טיילנו ונהננו והתענגנו על השם. ויכול להיות שאת אחרי נופש, או יכול להיות שאת לפני נופש, או שבכלל השנה בקיץ אין לך נופש והכל בסדר. היכולת להיות בנופש קשורה לנפש. כמובן שאנחנו נעזרים בטבע, ואנחנו נעזרים בכל מיני דברים שהשם שולח לנו בארץ המתוקה הזאת, אבל היכולת האמיתית לנפוש שייכת לפנים פנים פנימה שלנו. ובפרשה שלנו כתוב משהו פלאי ומהמם. כתוב ככה, כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות, יוצאים בבקעה ובער, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה. וואו, הארץ שלנו מלאה מעיינות. ויש באמת איזה רצון, אני חושבת שקיים אצל כולם, לא כולם מצליחות להגיע אליו, אבל יש רצון להיות במים, או בים, או במעיין, או בנער, או בנחל, או, לגעת במי מקור האלה ולהתענג שם. ואני רוצה לומר לך משהו מדהים ששמעתי מחמותי הקסומה, שהיה השורש של היכולת, או של הרצון, של ההשתוקקות להתענג, בעצם קשור לנשמה שלנו. ורגע, היכולת להתענג זה בעצם קשור לנשמה שלנו. הנשמה שלנו רוצה להתענג על השם. מה זה להתענג על השם? איך מגיעים למצב שאני מתענגת על השם? כמו שכתוב, אז תתענג על השם, וקראת לשבת עונג. אז מה זה העונג הכי, הכי, הכי עונג שאנחנו כל כך רוצות? העונג הכי זה ההתענגות על השם. זה בעצם שהנשמה, החלק האלוקי שבתוכך, בעצם רוצה לשוב אל המקור שלו, כמו חלק של פאזל שרוצה לשוב לפאזל כדי שהפאזל יהיה שלם. אז גם הנשמה שלי ושלך משתוקקת לשוב ולהתקלל ולהתמזג בחזרה עם השם יתברך. כי היא חלק ממנו, כמו רוצה היא מתמגנטת אליו. והרצון הזה נקרא בתורת הסוד רישא דעין. מה זה רישא דעין? זה היכולת להתעיין, להיות עין, ולהתמזג לגמרי עם השם יתברך. וכשאנחנו מצליחות להיות עין, ולהתמזג עם השם, להתקלל ברצונו, להתענג עליו, זה העונג הכי גבוה של הנשמה. זה וואו. אוקיי, זה נשמע מאוד גבוה, איך מגיעים להתענג על השם? אז זה באמת גבוה. הקדוש ברוך הוא שלח לנו כל מיני דברים ארציים שדרכם אנחנו יכולות להתקרב על ההתענגות על השם. דרך מגנום, אם את אוהבת, דרך רימון, מנגו, דרך נחל חרדלית שהיינו בו לפני זמן, שזה וואי, כאילו, את הולכת עם הילדים ומים ושכשוכים וצל ועלים ו... איזה עונג. זה בבואה שהנשמה מאוד מאוד טוב לה, כי היא מזכירה לה את ההתענגות על השם. וזה בדיוק מה שכתוב לנו בפרשה, פרשת עקב. כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות, מעיין, זה יש בזה את האותיות עונג, נכון? יש לזה אותיות דומות, להתענג, ותאומות. והרצון של הילדים שלנו להשתעשע ולשחק וליהנות ולקפוץ והכל, זה עושה לנו, זה גורם לנו להבין מה הנשמה שלנו רוצה. הם השיקוף הכי טוב לילדה הפנימית שלנו. הילדים שלנו משקפים לנו את הילד שבנו, את הילדה שבנו, שרוצה להשתעשע ולשחק ולהתענג על השם ככה בחופשיות, כמו
כמו שאתם שומעים אותם כאן ברקע. והמקום הזה של השעשוע והתענוג, הוא בעצם הנבואה, כי רבי עקיבא, הענק מכל, שיש חורבן ויש לו אבל ויש לו נשברים נשברים לו, קודם כל הוא משחק, כתוב שהוא משחק. זאת אומרת, יש פה את העניין של המשחק, וגם יש את המקום של הנבואה שהוא רואה, ילדים וילדות משחקים ברחובותיה של ירושלים. זאת אומרת, המקום הזה של ילד שמשחק, זה סמל של גאולה. וזה מה שכולנו זקוקות. אז אם עוד לא יצאת לנפוש, זה לא צריך להיות בצימר יקר, זה יכול להיות בטיול לאור השקיעה, לאור השקיעה, לחשכת השקיעה, זה יכול להיות כל דבר, זה פנימי. נופש זה משהו פנימי, אני יכולה ללכת למשהו מאוד מאוד סטייליסטי והכל ולא לנפוש, להיות בלחץ ובעצבים ובמתח ובמריבות. שבת והנפש, השורש של הצורך בנופש ובהתענגות הוא שורש עמוק של הנשמה להתקלל ולהתמזג באור השם. וכל הדברים הארציים שהשם שולח לך כדי להתפנק עליהם וליהנות מהם, הם בבואה והם עושים טוב לנשמה, וזה מזכיר לה את מה שהיא הרגישה למעלה. כמובן שכל ההתענגויות האלה הן במסגרת רצון השם. אם חלילה ההתענגות היא סוטה מרצון השם, היא ההפך מרצון השם, אז יהיה שם מריבה, יהיה שם מתח, יהיה שם כאב, יהיה שם חזרה מנופש עם הרבה יחסה. התענגות שייכת לנשמה, וזהו, זה המקום הזה, המקום הזה של רשע דעי להתעיין, וככה להתמזג עם השם יתברך. אני רוצה לקרוא לך דברים מהרב קוק, שהוא מדבר על זה, ואז אנחנו עושות הפרשת חלה, ואת שומעת פה את כל הרעשים של שבת. בוא נקרא את זה רגע, בוא נעשה ככה, נקרא יפה שקיבלתי. הרב קוק בשמונה קבצים כותב, אנו צריכים תמיד להתחיל מראש מראשית המחשבות של הילדות, לבררם ולזכחם ולהוציא את האור והטוב שבהם. אתם לא מפרים לי, זה בסדר חמודים, תשבו פה בנחת, זה בסדר. כולם, כל הנשים יודעות שיש ילדים בבית, תרגישו בנוח. אנו צריכים תמיד להתחיל מראש, מראשית המחשבות של הילדות, לבררם ולזכחם ולהוציא את האור והטוב שבהם. אין לנו לזלזל, אומר לך הרב קוק, במחשבות הפשוטות, אין, עומדות להאיר את דרכנו, יותר מכל המחשבות שאנו מדמים שהן רמות ונשגבות. ועוד אומר הרב קוק באורות הקודש, התנחומים, הנחמה לנפש, הטוב ממה הוא מגיע, באים ממקור פנימי, של הפנימיות שלנו, אשר עין לא ראתה, שזו דווקא מכרת לשחוק ולעלוז ולהשתעשע יותר ויותר. לשחוק, לעלוז ולהשתעשע יותר ויותר. זאת אומרת, מותק שלי, קודם כל אנחנו נכנסות לשבת, אז תכנסי להילוך של שבת והנפש, של שעשוע, של צחוק, של עליזות, ויכול להיות לך אפילו בבית שלך נופש. כן? ועונג, זה גם יכול להיות. ואם יש לך אפשרות גם לצאת ולטייל, וליהנות מהמעיינות והנחלים, וואו, זה יהיה לנשמה שלך ממש מתנה. מתנה. אז יאללה, תחשבי על זה, תשחררי, תרפי, כדי שתרגישי שאת יכולה להתענג לגמרי, להתפנק, כן? אנחנו שוב פה, אנחנו מזכירות, אנחנו תקף שנת השמיטה, אנחנו עוד רגע בתוך שנת השמיטה, ואנחנו צריכות להתאמן, לשחרר, לשמוט ולהרפות. אז יאללה, הפרשת חלה בלב שמח, מכוונת שהמצווה הזאת לרפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף של כל מי שאת זקוקה, שלך ושל בני משפחתך, ושתראי ניסים ונפלאות ואור, וזכות הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה, סבא המתוק תעמוד לך, לילדים שלך, לכל מי שסובב אותך, לניסים ונפלאות. ועוד משהו מפליא, תקף אני אומרת לך אותו, בוא ניכנס להשראת שכינה, נעשה את המצווה, ואני אומרת לך עוד משהו משמח מאוד. אז הנה,
כמו שאתם יודעות, הרב אליהו אומר להפריש חלה, אם את זה קילו 600, זה הפרשת חלה בלי ברכה, ואם זה 2,400 ומעלה, אז זה הפרשת חלה עם ברכה. אז אני עשיתי פה יותר מ-2,400. אז יאללה, אני איתך בלב שלם, בלב שלם, למען עם ישראל, גאולת עם ישראל, לשם ייחוד, קודשי הבריחו ושכינתה, בדחילו, אורחימו, אורחימו, דחילו ליחדה שם י' א' באותיות ו' א', בייחודה שלי, בשם כל ישראל, הנה אנוכי באה להפריש חלה תרומה, כמו שתקנו חזל, ואי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. ילדים, תגידו איתי ביחד. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננהו. עכשיו זה שעת מצווה, כולם לעמוד, לעמוד ולפתוח ידיים, ועכשיו זה זמן קדוש, אז כולנו מכוונים את המצווה. יופי, מושיקלה. יאללה, ברוך, רק אחבר בין הקערות שלי. רגע, אני אעשה ביניהם חיבור. יופי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה תרומה. הרי זו חלה, ואם היה בית המקדש, היינו מביאים אותה לכהן, כי זה החלק שלו. אז בוא נתפלל ביחד. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתזכנו לבניין בית המקדש במהרה בימינו. אמן. אמן, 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 שנזכה השם, מגיע לנו, מגיע לנו, מגיע לנו, אנחנו טובים, יש כל כך חזרה בתשובה עצומה בעם ישראל. פלא פלאים. אז הרי זו חלה. בנה, טוב, אני צריכה נייר כסף. עסקו שתביא לי נייר כסף בובלית. אז אנחנו מסיימות. אני רק רוצה לספר לך מותק שלי, שבעזרת השם, כנראה, כנראה ברצון השם, באור ליודחת אלול. אור ליודחת אלול בלועזי, זה 25 לשמיני, אנחנו נפגשות, פנים אל פנים, אני כל כך מתרגשת לראות את כל האנשים שאני לומדת איתם שנה שלמה, בעיר הקודש נתניה, כן, זאת עיר קודש, אפשר להתארגן עם מכוניות, כמה חברות ולהגיע, בעזרת השבור אבי, הרב שמואל אליהו יבוא ונעשה כינוס וחיבור ואהבה של תפילה, ויש שם שחרור וריפוי ו... וואי, איזה כיף יהיה, ויהיה גם ניגונים, ותזמורת של נשים, ונשיר, ונרקוד, ונשמח, ונפתח את הלב, ונתחדש לקראת השנה החדשה, ושם אתם תקבלו הפתעות ממש רוחניות, בעזרת השם, הכל, הכל, הכל בעזרתו. אז תרשמי לך כבר, אור ליודח אלול, אור לחי אלול, 25 לשמיני למניינם. שבת שלום.